קודם כל, אושר זה רגש. והשאלה היא איך אנחנו, מה בין היגיון לרגש? להתעלם מרגשות, להדחיק רגשות, זה כמו להתעלם מראיות בבית משפט. איך תדע מה קורה? איך תבין את עצמך? אם תבוא להגיד, לא, אני לא מרגיש את זה. אתה יודע, לפעמים יש ויכוח עם האישה, אתה אומר, עזוב, אני לא חושב על זה עכשיו, אני אלך לישון. אתה יודע מה אתה עושה? אתה בעצם יוצר איזשהו סיר לחץ תת-הכרתי, שאחר כך יום אחד היא תגיד משהו, אתה תפוצץ עליה, אתה לא תבין מאיפה זה בא. אנשים מדברים איתי על סתירות בין הרגש להיגיון. אין, שום סתירה. בשיחה הקודמת דיברנו מהו אושר, אבל אושר זה גם רגש, ולא נראה שאיזושהי סיסטמה של כמה שלבים יכולה להוביל אותנו להרגיש משהו אחר. איך אפשר לצוות על רגשות בשביל לנסות להבין את התשובה לשאלות האלה? טל צפני, מה שלומך? מצוין, תמיר, תודה. טוב, אז השיחה הזאת מתמקדת ברגשות, ומה בין זה ובין אושר? קודם כל, אושר זה רגש. והשאלה היא איך אנחנו, מה בין היגיון לרגש? אז תגובה רגשית זה בעצם משהו שאתה יכול להתבונן, היופי בפילוסופיה שזה מדע מאוד אינטרוספקטיבי, מה קורה לי בראש? מה זה הדבר הזה של אני מרגיש משהו? אז חלק מהאנשים אומרים אני מרגיש משהו כאן בחזה, או חלק מהאנשים מרגישים את זה בבטן, או שיש לי נימולים בכתפיים, כל בן אדם מרגיש את זה טיפה אחרת, אבל זה ברור שזה כמו כל חיה אחרת, יש איזשהו דחף מסוים שעולה מאיתנו. אבל אם אתה מפרק למה בעצם קורה כל פעם שאני מרגיש משהו, אתה שם לב שיש איזשהו תהליך שבו אתה מקבל איזשהו קלט, משהו קורה, לא יודע, דפקת את האצבע בשולחן, אתה אומר, איי, כואב לי. זה בעצם איזה חיווי שאתה מקבל מהגוף על לא טוב, כואב לנו באצבע עכשיו. אותו דבר, אם מישהו אמר לך משהו רע או איזושהי ביקורת, מיד במהירות האור, נוצרת איזושהי תחושה שאתה מרגיש אותה פיזית, ואז גם אתה מאבד אותה בצורה שכלתנית יותר, של הוא פגע בי עכשיו, אז אני מיד מרגיש משהו שהתרגום שלו זה כעס, או תסכול, או מה שזה לא יהיה. אז אנחנו רואים שיש פה איזה מנגנון אוטומטי, שהוא לא עובר תהליך חשיבה, שנכנס קלט, הולך לתת הכרה שלנו, שזה החלק המהיר של המוח שלנו, ואז חוזר איזשהו חיווי, ואז אנחנו שאלה מה אנחנו עושים איתו. אז קודם כל זה רגש. השאלה, אם אנחנו בתור חיות אדם, או החיה הרציונלית, אמורים לפעול לפי החיווי הזה. כי זה מה שכל חיה אחרת עושה. יש חיווי, רואים משהו, פועלים. כלומר, אם אנחנו מתייחסים לרגשות ברצינות, ושהם לא ניתנים לשינוי? לראשוניים. האם הם דבר ראשוני? זאת אומרת, האם אני פועל לפיהם? כי חיה אין לה את הפקולטה הרציונלית, שיכולה לבוא להגיד, רגע, אני מרגיש מה, זה לא אומר שאני צריך לפעול. לנו יש עוד אדון, שזה התוספת שניתנה לנו, שבה אנחנו יכולים להפעיל את הרציונל שלנו. אז בעצם בין הרגש לבין הפעולה, יש עוד יכולת להחליט האם הרגש הוא בעצם חיווי נכון וטוב. לחיה אין את היכולת הזאת, וכל דבר למשל, תנסה לצחצח שיניים לכלב, ניסית? לא ייתן לך, אלא אם כן תאמן אותו, אבל הוא לא יודע שזה טוב לו. גם ילד, דרך אגב, תיקח אותו לרופא שיניים, לא ירצה ללכת. אבל אתה יודע שבין הרגש של הפחד והזמזום של המקדחה, אתה אומר, זה טוב לי, אני יודע, אז אני עוצר את הרגש, ואני עושה override ממש, כאילו, ופועל לפי מה שההיגיון שלי אומר. אז קודם כל זה המנגנון שעובד. וכן, אושר זה אותו דבר. זה התחושה שבאה ואומרת, אני יודע לחיות את חיי לפי טבעי ומי שאני, ואני לא מתפשר, ואני לא מרמה, אז טוב לי. אני גאה להיות, זה תחושה, אבל זה תוצאה של הרבה השקעה, של הרבה עשייה, וההיגיון הוא המבוגר האחראי בבית שלנו, בתוך הראש. זאת אומרת, הוא זה שאמור לבוא ולהגיד, רגע, עם כל הכבוד, אני מבין שיש לך עכשיו דחף מסוים, אבל אנחנו לא פועלים לפי הדחף הזה. אז הרגע שהוא בעצם רק השורה הראשונה, אתה לא מתעלם ממנו, אבל אתה אומר, רק ילדים או חיות בעצם אומרים, זה גם השורה התחתונה. נכון, אז יש שורה עליונה יותר. מצד שני, שלא תבין, לא נכון, אני לא אומר לא להדחיק רגשות, לא להתעלם מרגשות. רגשות זה המטרה. כל העבודה של ההיגיון שלנו למטרת מה? למטרת הרגש של גאווה במי שאתה ותחושת ערך
ביטחון עצמי. אז יש פה שתי פקולטות שעובדות ביחד, ואנחנו צריכים לתת את התפקיד הנכון לכל פקולטה. זה הרעיון. אוקיי, אז איך בעצם מתרגלים את הפקולטה, את המערכת הזאת שנקראת רגש? כאילו, אתה אומר את בסוף, גם השורה הכי חשובה לנו, אנחנו רוצים בסוף להרגיש. איך מאמנים את המערכת הזאת? שהיא תרגיש מה שאנחנו רוצים, ולא שהיא תרגיש באופן, נקרא לזה, דברים שאנחנו פחות רוצים להרגיש. נגיד כמו עצב, דיכאון, סתם ללכת עם כל מיני רגשות סוררים. אז יש לנו שתי יכולות בעצם, יכולת רגשית, אוטומטית, זה בעצם חיווי והפעלה של שיפוט ערכי מאוד מאוד מהיר, זה העולם שנקרא לו התת מודע, המהיר, כהנמן קרא לזה לחשוב מהר, לחשוב לאט, זה החלק שחושב מהר, מאפשר לנו לחיות ולהגיב ולדבר, ויש לנו את היכולת, המערכת הרציונלית, היותר איטית, היותר שקולה. הייתי מסתכל על שתי המערכות האלה כאילו, כמו המבוגר האחראי, ההורה, והילד בן 4, אני קורא לו, הילד בן 4 שלי. ובעצם, הילד בן 4 הוא השמחה והכיף, וכל הסיבה לחיות, המוטיבציה לחיות. והמבוגר האחראי דואג שלא נעשה שטויות. כי הילד בן 4 לא יודע, הוא לא יודע אם זה טוב או לא טוב. הוא מקשיב להורה ואומר, רגע, זה טוב או לא טוב לנו? אני יכול לתת לך מלא דוגמאות שבהם פעם חשבתי שמשהו טוב, וזה נתן לי תחושה של... ואחרי חשיבה אמרתי, לא, זה רע, או ההפך. ופתאום התגובה הרגשית שלי השתנתה 180 מעלות, כי חינכתי את הילד בן 4 לבוא ולהגיד, אתה חושב שזה טוב לך, אבל זה בעצם רע. אז בוא נדבר איתך, ודרך אגב יש לי שיטות, דרך אגב, לא אחת, לדבר עם עצמי. או על ידי כתיבה, או על ידי במקלחת, או בחדר שקט, או בחשיבה אינטרוספקטיבית, לבוא ולהגיד, למה התגובה הרגשית שלי תמיד כזאת? אני אתן לך אפילו, אתה רוצה סיפור אנחנו אוהבים סיפורים. על הבת שלי שירי, שאני אוהב אותה מאוד. שירי יום אחד החליטה לחזור לארץ, מארצות הברית, מאיפה שאנחנו גרים, וללכת להתגייס לצבא, ומבחינתי זה היה, התגובה האוטומטית זה כאילו, מה? מארצות הברית, כל החופש והאפשרויות שיש לך, להיות מי שאת רוצה ומה שאת רוצה, לחזור עכשיו לישראל, לקונפליקט הזה, לשים את עצמך בצבא, איפה שאני הייתי מת כבר לצאת אחרי 2.5-3, רק להשתחרר מהדבר הזה, והיא רוצה לשים את עצמה, לא רק זה, היא הלכה להכנה לצבא בקיבוץ שממון אני יצאתי, חזרה לקיבוץ להב. אז זה היה פשוט שוק. התגובה האוטומטית של הילד בן 4 שלי זה היה, וואו, מה פתאום, איזה תסכול, איזה כעס. אנחנו נוסעים לשדה תעופה, מתחבקים, אני דומה, היא דומת, אבל אני חוזר הביתה ואני כולי מלא תחושת תסכול, ומין איזושהי, לא יודע, חוסר תקווה כזאת, זה משהו שלא, אני לא מצליח להשפיע עליה, זה מין תחושת כישלון של משהו לא טוב קרה. ואני חוזר עם התחושה הזאת, אבל משהו לא מסתדר לי עם התחושה הזאת. אז אני אומר, טוב, מחר יום שישי, אני אקח איזה שעה, אני אחשוב על מה זה. כי כל מערכת היחסים שלי עם שירי די דרדרה באותם ימים. כאילו, מה פתאום, ואיך, ולמה, ואחרי, ואני מנסה לשכנע אותה, והיא כמובן מתוסכלת. אז הנה, אם הייתי פועל לפי זה, הייתי אומר, וואלה, עכשיו אני כועס עליה, והכל במתח. אז אני מעביר את עצמי סדרה של 7 שאלות. קודם כל, מה קרה? שירי החליטה לחזור. כן, אז זה לא רק סיפור על שיר, זה בעצם שיטה. נכון, זו שיטה שאני קורא לה שיטת 7 שאלות. השאלה הראשונה זה מה קרה. אני אומר, שירי החליטה לחזור לארץ ולהתגייס לצבא, זה מה שקרה. התחבקנו בזה, אני מרגיש ממש, השאלה השנייה, מה אני מרגיש? כעס, תסכול. זה נתתי המשגה, זה נורא חשוב לתת את המשגה מדויקת למה אני מרגיש, כי כעס הוא שונה מתסכול. אני מרגיש איזשהו... כאילו יש רגש, ואז אתה אומר, רגע, בוא ניתן לו שם. נכון, כי כעס הוא שונה מתסכול, וזה חשוב שלמשל במקרה הזה הרגשתי את שניהם. גם כלפיי, שאני נכשלתי באיזו צורה מסוימת, וגם תסכול ממנה, או ציפיתי לי יותר, או משהו כזה. ואז אתה אומר לעצמך, מה אני צריך לחשוב, מה גרם לי להרגיש את זה? מה החשיבה שאני לא חשבתי עליה, שגרמה להצפה של הרגש הזה? אז אני אומר, טוב, כמובן, אני חושב שהיא עושה טעות,
היא הולכת עכשיו להתגייס לצבא, היא לא יודעת כמה זה טעות, אני יודע, לי יש ניסיון, לה היה ניסיון, אני מתוסכל שלא הצלחתי להנחיל את זה אצלה, והשיקולים שלה הביאו אותה לשיקולים של ללכת אחרי השבט הישראלי, מאשר למצוא את דרכה. כתבתי פסקה שלמה, למה זה נכון להרגיש ככה. ואז מגיעה השאלה קשה, שאלה הרביעית, האם זה רציונלי? האם זה הגיוני? אני מסתכל על זה, אני אומר, איך בן אדם בן 50 יכול להגיד לילדה בת 18, מה נכון ומה לא נכון? אני לא היא. דרך אגב, אולי היא תשגשג בצבא. אולי היא בדיוק ההפך ממני. וגם מה אני משדר לה? אני משדר לה שהיא צריכה להקשיב לי. אני רוצה הרי שאת הסמכות שלה ואת השליטה שלה בחיים שלה היא תפתח. אז אני עושה פה טעות. אני צריך להגיד לה, אני פה בשבילך. אולי אם היא שואלת אותי אם אני חושב שזה טוב או לא טוב, להגיד לה, אני לא חושב שזה טוב, אבל זה וכל התגובה הרגישית שלי היא מקורה בטעות. מקורה בטעות, אני לא צריך להרגיש כעס ותסכול. אני צריך להגיד, אוקיי, אני מבין מה היא רוצה לעשות, אבל זה היא, זה לא אני. היא צריכה לפלס את דרכה. אז אם הגעתי למסקנה שהשיפוט הערכי שנמצא מאחורי הרגש הוא לא רציונלי, אני צריך עכשיו לשנות את השיפוט. איך קורה התהליך שאתה בא ואתה אומר, התגובה האוטומטית של התת מודע שלי זה כעס ותסכול, זה לא טוב, איך אני משנה את זה? אז אני מדבר עם עצמי, אני אומר, טל, תקשיב, אם תמשיך לעשות את מה שאתה עושה, הילדה בת 18, שתהיה אחרי זה בת 19, אתה תפסיק לדבר איתה, היא תפסיק לדבר, אתה הקשבת להורים שלך שהיית בן 18? כל מה שאמרו, הרי התעלמת, עשית ההפך. אז למה אתה מצפה שמשהו יקרה? אז בוא נדבר עם עצמי. כל פעם שאתה מרגיש, אתה חושב על שירי ומה שהיא עושה, הדבר הראשון שצריך לעלות לך בראש זה, היא מפלסת את דרכה. אתה ההורה שלה, אתה לא מחליט עליה, עכשיו היא כבר בת 18, היא עושה מה שהיא רוצה עם החיים שלה. אתה צריך להרגיש את הרגש של הרצון שלה לפרוח, תתן לה את המקום, תן לה את והתת מודע מקשיב, ודרך אגב, תתפלא כמה מהר הוא משנה את השיפוט הערכי ואת הרגש שהוא שולח לך. ואז אני שואל את זה, מה אני עושה עם זה? אז התקשרתי אליה, אמרתי לה, שירי, אני מתנצל, אני חושב שכל התהליך הזה לא עשיתי אותו טוב, זה דרכך, תפלסי אותה, אני פה בשבילך, כל דבר שאתה רוצה, כל מה שצריך. כמובן, התגובה הייתה נפלאה, ואחר כך אני שואלת את השאלה האחרונה, מה למדתי מזה? ואז אני מנסה להרחיב, באיזה עוד מקומות בחיים שלי אני עושה את אותה טעות, של כעס ותסכול מיידי, ואז אני אומר, כן, אני עושה את זה גם עם הילדים האחרים, אני עושה את זה אולי עם אנשים קרובים אליי, תפסיק להגיד להם מה אתה חושב, ישר מיד, אתה יודע, כמו שאנחנו גברים אוהבים לעשות, בעיה, פתרון. לא, תקשיב, תן להם את הכבוד, הם הריבונים של החיים שלהם. חלק מהכבוד לריבונות של אדם על שכלו, זה לבוא להגיד, אני לא אתן לך אפילו את התשובה שלי אם אתה לא מבקש. איך אמר לי פעם דוקטור לנרד פיקוף, אם הבת שלך מביאה חבר, אל תגיד אפילו אם אתה אוהב אותו או לא. זה ישפיע על ההחלטה שלה, אתה לא רוצה. אתה רוצה שהיא תחליט אם הוא טוב לה או לא. אז זה היה דוגמה טובה של, אני יכול להכיל את הרעיון הזה לעוד מקומות בחיים, ולשפר את היחס ואת הקשר בין ההיגיון שלי לבין הרגשות. התהליך הזה, איך הוא משנה את הרגש? כי פתאום אחרי השלב הזה של השיפוט, של האם זה רציונלי, אז אתה פתאום אומר כן, ואני פתאום מתחיל להרגיש משהו חדש, אני מתחיל להרגיש שונה. אני משפר את התגובות הרגשיות שלי. התת מודע, מה הוא בסך הכל? אנחנו נולדים טבולה ראסה, ומי שמתכנת את המערכת המהירה הזאת, זה המוח השכלתני שלנו. אנחנו מחליטים אם משהו טוב לנו או לא טוב לנו. ואז אנחנו מחליטים של ללכת לרופא שיניים ולקדוח בשן, עם כל הכבוד שיש לנו פחד וחרדה, אנחנו מדברים עם עצמנו ומשקיטים את החרדה הזאת, ואומרים לא, אנחנו עכשיו צריכים לטפל בחור שיש לנו בשן. אז התת מודע מקשיב, והתת מודע הוא החלק המתוכנת. קח את המתכנת, ותתכנת קוד טוב לתוך התת מודע, ואז הכל לא יהיו סתירות. אבל בעקבות זה שאנחנו מבינים שהרופא שיניים הוא טוב לנו, אנחנו לא מפסיקים להרגיש חרדה מהרופא שיניים. אני כן, ועוד איך, בטח, אתה יכול להוריד ולהשקיט את החרדה, אני אתן לך דוגמה. לא, אבל אתה בא לשם בשמחה, שהוא מתחיל לקדוח, אתה לא מרגיש כלום. יש את הכאב הפיזי, אתה לא יכול להשקיט את הכאב הפיזי, אבל עדיין כן, אני אתן לך זריקה, אתה רואה אנשים שחרדים מזריקה, הייתי באיזה מקום, לקחו לי דם, עומד לידי גבר בין 40-50, לא יודע בין כמה הוא, הבן אדם כמו ילד קטן, אוי ואבוי, כאילו, אתה בין 40-50, אתה צריך לדעת לשלוט ברגשות שלך, אתה אומר, כן, זה ידקור טיפה, אבל אם תחשוב שנייה, תנשום,
וזה טוב בשבילי, וזה לא יקרה שום דבר, עשיתי את זה כמה פעמים. אז כן, צריך פה מבוגר אחראי. האמת פעם אחת כל כך החזקתי את עצמי בזריקה, אמרתי אני עכשיו לא מפחד, לא זה, לא כלום, שכשהיא הוציאה את המחט, כשזה יסתיים, אז פתאום הייתה נפילת מתח כל כך חזקה שכמעט התעלפתי. כי אמרתי אני עכשיו לא זז, לא כלום, זה לא מפחיד אותי, זה לא זה, אני... אולי היית קפוץ מדי. הייתי קפוץ מדי, ולא נתתי לעצמי רגע לשחק עם זה. תקשיב, אני חושב שזה תהליך יפהפה של למידה שאף פעם לא מפסיקה לאיך אני מרגיש, ואני אומר שוב, כמו שכל פסיכולוג יגיד לך, אל תדחיק את הרגשות, תן לרגש לצוף, תתאמת איתו. אנחנו, שוב, הגברים, יש לי חברה פסיכולוגית בארצות הברית שאומרת, להתעלם מרגשות, להדחיק רגשות, זה כמו להתעלם מראיות בבית משפט. איך תדע מה קורה? איך תבין את עצמך? אם תבוא ולהגיד, לא, אני לא מרגיש את זה. אתה יודע, לפעמים יש ויכוח עם האישה, אתה אומר, עזוב, אני לא חושב על זה עכשיו, אני אלך לישון. אתה יודע מה אתה עושה, אתה בעצם יוצר איזשהו סיר לחץ תת-הכרתי, שאחר כך יום אחד היא תגיד משהו, אתה תתפוצץ עליה, אתה לא תבין מאיפה זה בא. אז לכבד את עולם הרגשות שלך, הוא מתוחכם, יש שם המון ידע אגור, שאתה מתכנת אותו, והוא משרת אותך בזה שהוא שולף את הידע הזה כל הזמן במהירות. הידע, איכות הידע, וההחלטות שבאות מהתחושות האלה, האיכות שלהם נקבעת על ידי התכנות שאתה עושה מראש. אתה בעצם מציע לבוא ולשאול את השאלות האלה בשביל למסגר את הידע בצורה שיותר תשרת אותך בעתיד. תשרת אותך ככה שתהיה הלימה. אנשים מדברים איתי על סתירות בין הרגש להיגיון. אין שום סתירה. אם ההיגיון שלך הוא הגיוני, והשיפוט שם הוא נכון, והוא מתוכנת לתוך התת מודע בצורה, אז התגובות הרגשיות שלי הם של שעמום, או של אהבה, משיכה או דחייה, הם תמיד יהיו משרתים את חיי, כי אני רוצה בסופו של דבר להיות בן אדם מאושר, בן אדם שמקדיש את זמנו לדברים החשובים שמעניינים אותי. דרך אגב, איך אני יודע אם ללכת להיות עורך דין, או ללכת רופא? מי יגיד לי? אתה צריך להתייעץ עם התת מודע שלך. עם הרגש. בדיוק. יש שם ידע אדיר, עצור, על כל מה שאני אוהב, והוא זה שבא, לפעמים גם ממש כמעט זה מגיע לטבע שלך. אין שם הסבר למה אני אוהב שוקולד או וניל. אתה יכול להסביר למה אני אוהב שוקולד ומישהו אחר אוהב וניל? זה מהמקום של, אנחנו מנעד של גוף ושל תחושות ושל, איך אומרים, taste buds בעברית, היכולת שלנו לטעום היא חלק ממי שאנחנו, אז מעולם הגוף והתחושות הפיזיות, דרך הרגשות אל עולם ההיגיון, זה הכל מניפה אחת של יכולות ומסוגלויות, שאתה צריך שכולם יעבדו ביחד לאותה מטרה, שזה להפוך את תמיר לאדם הכי מאושר ומסופק שעלי אדמות. אז יאללה, בוא נצא לדרך. צל צפני. בשמחה. תודה רבה. תודה.